והנה הפגנת האריתראים בתל אביב. מיד נראה, דיברנו על... וואו, זה קטע פסיכי לחלוטין, שאני מצאתי את עצמי עם איזה סלם שקוראים לאורן זיף, שנינו רצנו את כל תל אביב ברגל, הם רצו מתחנה מרכזית לכיכר רבין, מכיכר רבין לים, ומשם חזרה לתחנה מרכזית בריצת אמוק 3,000 אנשים. שמע, זה היה מחזה שכאילו, וואו, שם ראיתי את העוצמה של האנשים האלה, וגם שם זה פצצת זמן, שאם אף אחד לא ייקח אותה לידיים, אנחנו הולכים לאכול אותה בגדול. כן, ואם או בלי קשר, התמונה הבאה...